עכשיו, עכשיו אני אגיד כל מה שאת רוצה. תעביר לו רשימה. אחרי שככה הקשה, אחרי שככה. כבוד הרב, לפני כן אני רוצה לעשות משהו. בבקשה. זה אחי הגדול, וזאת היא אחותי הקטנה, ואני, לכולם, פגעתי באחותי, בין שביודעין ובין שלא ביודעין. ואני כאן רוצה לבקש סליחה ומחילה על כל מה שעשיתי. באמת מהלב. בזכות השמחה שעברה. כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד. ממש מרגש. ממש. ממש, ממש מרגש. כל הכבוד. זכינו ל... תראו מה זה, השתבח שמו לחיבוקים, בכי, שיקות. תראו מה זה. שיעור תורה, השתבח שמו לה, שאני חושב שהדבר הכי הכי נשגב אצל הקדוש ברוך הוא זה הרגעים האלה, שהוא עכשיו מצלם אותם. הוא אומר, תראו מה זה. לכתוב אותם בספר זיכרון להשם יתברך. ואין דבר יותר גדול להשם, תביאו להם פה מים שהם לא יתחילו להתעלף לי פה. תראו איזה דבר, איזה דבר שהוא נשגב. נשגב אצל השם. ושנזכה להתחזק בדבר הזה, השתבח שמולד. אהבת שלום. תראו, אני באמת, אני כולי צמרמורת, השתבח שמולד, שמתוך השיעור הזה, ככה, בעוז, עוז, עוז של, עוז של קדושה, קמה ואמרה, אני בקשת, סליחה, מכילה, זה, תדעו לכם, זה מעלה שאני השתבח שמולד, הקדוש ברוך הוא, ודאי וודאי, שלח לך ברכה, הצלחה, נחת מהילדים, נחת מכל, מכל יוצא לך לצייך במירה בימינו, אמן ואמן.